ניסן, תודה, ניסן סלומינסקי. את השאלה הזאת נפנה, כן? האם זו צביעות? עורכת הדין טליה ססון, נשיאת הקרן החדשה לישראל, שלום לך. שלום, בוקר טוב. שלום וברכה. אומר סלומינסקי, צביעות, מה רוצים בסך הכל? שקיפות. טוב, תשמע, זה מגוחק בעיניי. הוא רוצה שקיפות, איפה כל עמודות הימין? איך הוא הצליח, אולי שיסביר לכם, בדרך נס, שרק 27 עמותות נמצאות בתוך הקטגוריה הזאת, והן כולן של השמאל. הוא אומר שזה הקטגוריה היא יותר מ-50% מימון. הוא אומר שזה 50% מימון של מדינת. הוא מצא את הדרך איך לבודד בדיוק את עמותות השמאל. הדרך שהוא מצא היא כפי שהוא מתאר. עכשיו תסביר לי אתה, אולי אתה מבין, כי אני ממש לא, למה התערבות של מדינה זרה, mind you, המדינה הזרה יכולה להיות גרמניה, יכולה להיות ארצות הברית, יכולה להיות הולנד, המדינות הכי ידידותיות לישראל, כן, בעולם, שקונות לנו חלק עצום מהיכולת הצבאית שלנו וכולי, למה זה פסול? צריך להצהיר על זה ולהודיע על זה לכל בר בירב, ולמה כאשר אנשים פרטיים נותנים כסף למטרות פוליטיות ומדיניות, כולל בנייה בתוך ירושלים כדי שאי אפשר יהיה להפריד את העיר הזאת יותר לתורך הסכם שלום, למה זה לא מחויב? זה בדיוק ההבדל, כי ממשלה לא מתערבת בעניינים שנויים לחלוק בתוך... ואנשים פרטיים, שדון אדלסון ועוד כל מיני עשירי עולם שיושבים בצינות אחרות, אבל לא, אבל והם שולחים את הכסף שלהם לפה, זה לא צריך אבל להיות... אבל אדלסון, הרי לא עושרים את קבלת הכסף, בוא נעשה סדר טליה ססון. אומרים, אתם מקבלים כסף, רק תגידו, בכל פנות, לכם שנדע. וכולנו יודעים ששלדון אדלסון נותן כסף. אנחנו מדברים על שקיפות, בוא נשאר בו למד השקיפות. אור השמש המפתח הכי טוב, כך תמיד אמרת. נכון, אנחנו מאוד בעד זה, למה לא לכולם? כל מי שמקבל כסף ממשלה, נדע על זה. למה לא לכולם? הנה, החוק אומר, כל מי שמקבל כסף ממשלה, יאמר לא כזה. לא, היא ממש טוענת על יססון, למה לא גם אזרחים פרטיים. אין אף מדינה זרה שתורמת שקל לעמותות הימין. לכן הפטנט הזה עובד בשביל השמאל, ולא צריך לעבוד לשיטתו של אדון סלומינסקי. אגב, מה אכפת לך בעצם שידעו שהקרן החדשה מקבלת? ואתה גם מצדיק את זה. אתה, שאתה יושב ברשות השידור הממלכתית, ואתה אמור לתת במה שוויונית. הנה אנחנו מדברים. לא משנה, תודה רבה. לא משנה בכלל מה ההשקפה הפוליטית של פלוני, מותר לו במדינה דמוקרטית לפרוס את עמדתו הפוליטית, גם אם היא שנויה במחלוקת. עכשיו אני רוצה להגיד לך שאין דבר כזה שהוא איננו שנוי במחלוקת. סלומינסקי הוא בעצמו שנוי במחלוקת, בדיוק כמו שאני שנויה במחלוקת. אבל החוק כל אדם שיש לו עמדה פוליטית הוא שנוי במחלוקת. מי זה שיש לו את הסמכות לקבוע בדמוקרטיה מי לגיטימי ומי לא? אתה? אני רק שוב אומר, החוק לא אוסר לקבל כסף, החוק אומר, תגידו לנו מי אתם מקבלים. אני תאמין לי, בני טייטלבאום, שאפילו אני הבנתי מה החוק. נו, אז אני לא מבין את הטיעון. תראה, אם אתה לא מבין את הטיעון, כנראה שהסברתי אותו לא טוב. אבל אני חושבת שהרבה אנשים במדינת ישראל כבר הבינו מזמן את הטיעון. הטיעון הוא שכל החוק הזה נולד, אם מישהו מדבר על צביעות והתחסדות, זה בוודאי לא אני, ואני חוששת שזה יתאים הרבה יותר לקודמי בשיחה. זה צביעות והתחסדות לקרוא לחוק הזה חוק שקיפות, כי החוק הזה מבחינת השקיפות, אני לא יודעת כמה אתה בקיא בחוק העמותות, אבל הוא לא הוסיף דבר, שום דבר, הכל שקוף. הכל, כל שלושה חודשים העמותות האלה חייבות בדיווח למשרד המשפטים. לא היה צריך שום דבר, החוק הזה אפילו סנטימטר לא קידם את נושא השקיפות. אבל הוא נועד לדבר אחד, לעשות דה-לגיטימציה למי שחושב אחרת מהממשלה הזאת. זה הכל. ולדבר הזה, בתור דמוקרט, כך אני מאמינה שאתה, אני הייתי מקווה שאתה היית מצטרף את קולך ואומר, עד כאן רבותיי. אסור לפגוע בעמדה פוליטית, תהיה אשר תהיה. איך הוא ישנה לכם את העבודה? איך הוא ישנה לנו את העבודה? הקרן החדשה לישראל מקבלת את 95% מהתרומות שלה
מאנשים פרטיים, רובם בארצות הברית, יהודים טובים שרוצים לשמור על הדמוקרטיה במדינה הזאת, אז החוק הזה בכלל עלינו ישירות לא משפיע, אבל כמובן שהוא משפיע כי אנחנו קרן שתומכת בארגוני זכויות אדם, ומתוך ה-27 עמותות ברשימה הזאת, בערך חצי זה עמותות שאנחנו תומכים בהן. אגב, אני שמעתי פה דברים מאוד קשים על ארגון יש דין, רק מוכיח את עמדתי שתיארתי קודם, שסלומיאנסקי בעצמו גם הוא שנוי במחלוקת, כי מה שהוא אמר על ארגון יש דין, אני חושבת עליו בדיוק, בדיוק הפוך, זה ארגון, אגב אני הייתי במועצה הציבורית של הארגון הזה, הגילוי הנאות מחייב אותי לומר, זה ארגון ששם לו למטרה לאכוף את החוק בגדה המערבית. מה רע בזה? זה הצבא צריך לעשות את זה. אז מסתבר שהצבא הבני לא בדיוק עושה את זה, והחוק שם והאכיפה זה תרתי דסתרי. אז הארגון הזה עושה כמיטב יכולתו כדי לאכוף את החוק ולשמור על זכויות אדם. מה רע בזה? מה שנוי פה במחלוקת? מה הוא כל כך עושה דברים לרעת מדינת ישראל? כן, טליה ששון, הרי אנחנו לא צריכים להפליק בדמיון כדי להבין שבעולם החוק הזה לא יתקבל במחיאות כפיים. שמעתם כבר משהו? תראה, אתם שמעתם משהו. אתם שמעתם כולכם ששגריר ארצות הברית הלך לשרת המשפטים, וגם באופן יוצא דופן, כי זה בוודאי לא הפגישה היחידה שלו איתה, אני יכולה רק לתאר לעצמי, באופן יוצא דופן גם נתן לזה פרסום. החוק הזה מציצים את, אני לא התייחסתי עד עכשיו לעניין הזה, כי אני חושבת שהדמוקרטיה הישראלית צריכה להיות מספיק יקרה לליבם של כולנו, תומכי ואוהבי מדינת ישראל, כדי להיאבק עליה בלי קשר למה שהעולם יחשוב עליהם. אבל הנזק הנוסף הוא שמדינות העולם מסתכלות על מדינת ישראל היום באור פשוט שלאדם כמוני שמדינת ישראל כל כך יקרה לו, זה פשוט מכווץ את הלב. מכווץ את הלב. משום שהם מסתכלים עלינו כמדינה שהדמוקרטיה שלה הולכת ונמוגה, שהערכים שהיא שמה לעצמה במגילת העצמאות הולכים ומתפוגגים. הם לא איתנו כאן. דמוקרטיה זה חופש ביטוי, דמוקרטיה זה יכולת של כל אדם לבטא דעתו, יהיה דעתו הכי פחות בקונצנזוס שיהיה. אין דבר כזה בכלל קונצנזוס. קונצנזוס זה בכלל דבר משתנה. אין דבר כזה. מותר להתווכח על האמת שלך. זה הלב של דמוקרטיה. החוק הזה פוגע בדבר הזה. והוא, יחד עם עוד חוקים אחרים ועוד חוקים שיושבים בקנה, משנים את פניה של המדינה הזאת. אגב, אני ומי שאוהב אותה וחשוב לו, חשוב לו המדינה שלנו, כל כך חשוב לו, צריך להיאבק גם כלפי חוץ כדי שהיא תראה ותמשיך לראות כמדינה ששואפת להגשים את עקרונות ההקמה שלה שבמגילת העצמאות. אנחנו במו ידינו פוגעים בעצמנו. אני מסתכל אגב באתר ישדין, כי הפנית אליו, אני רואה, אם אכן שלטון החוק, אני לא רואה מילה על הפרת, אולי תגידי לי את, על הפרת החוק מהצד הפלסטיני. יש אלימות מתנחלים ויש מדיניות הכיבוש. תגיד לי מה, ארגון יש דין הוא אחראי לה. אני שואל, אמרת שתפקידו, אני רגע תנסי לי את המשפט. אמרת אכיפת חוק, אני לא רואה מילה אחת למשל על רצח של יהודים וישראלים. זה לא אכיפת חוק, זה לא מנוגד לחוק. תן לי להשיב לך, רק שנייה. מי שאחראי על אכיפת חוק, גם על יהודים וגם על ערבים. זה הצבא, מכוח הדין הבינלאומי. אמרת שהם עורפים חוק, נכון? כופה על הצבא. סליחה, רק שנייה, תני להשיב. משטרת ישראל כפופה לצבא. מי שצריך לאכוף את החוק על כל זוויותיו, זה הרשויות. החלק בגדה המערבית שיושב כבוש תחת משטר צבאי, הוא רק העם הפלסטיני, לא אף אחד אחר. רק העם הפלסטיני. אז לכן מותר להם להפר. וכדי להגן, כן, ארגון יש דין מבקש שמדינת ישראל, את החובות שלה לפי הדין הבינלאומי, היא תקיים כלפי העם הפלסטיני. נכון, זה התפקיד שהוא לקח לעצמו. אוקיי, אני ציפיתי מישהו שאוכף חוק, שיהיה לו גם מה לומר על רצח למשל. סתם, ככה. אתה, בוא, אל תרד לשם. אוקיי. אני, אנחנו נמשיך תחיל את הוויכוח הזה. בתור אדם שאוהב את מדינת ישראל בכל ליבו, וגם כשהוא חולק על המדיניות שלה, כואב לו על כל אדם שנפגע מאלימות. כל אדם,
לא משנה מה ההשקפה הפוליטית שלו, אבל אני מקווה שבזה אתה מצטרף. טליה ששון. טליה ששון, תודה רבה לך על הדברים האלה. בבקשה רבה. תודה. עוד מעט נמשיך. קשה להאמין, אבל ג'ירפה מסוגל.